שלום, כאן אדם לנדסמן ואני אדריך לכם היום מדיטציה להירדמות מהירה. אם המדיטציה עזרה לכם, לחצו על הפעמון. עכשיו בואו נתחיל. כשאתם במיטה שלכם ואתם לא מצליחים להירדם והמחשבות שלכם לא מפסיקות להופיע, זה בדיוק הזמן לדרגל מודעות אליהם, גם אם זה לא קל. ועכשיו תבחרו מזרם המחשבות מחשבה אחת ולחצו בעדינות עם הראש על הכרית כדי להתרכז ולהתמקד במחשבה. תדמיינו שיש לכם טבלה דמיונית שבה אתם ממיינים כל מחשבה. האם המחשבה מצחיקה, עצובה, מלחיצה, שמחה או מרגיעה? תבחרו את אחד מהרגשות האלו. האם יש צליל למחשבה? האם היא ויזואלית? עדיין תדמיינו שיש לה צליל. האם הוא בטון נמוך או גבוה? וכרגע תדמיינו שהצליל של המחשבה נחלש עד שהוא יוצא מהחדר, הופך לידי מים שהופכים לענן, והענן הזה הופך להיות כחול יותר ויותר. עכשיו תדמיינו שהענן הזה מוריד טיפה של מים על גופכם. על איזה חלק גוף בגופכם? מהו השם של חלק הגוף הזה שנופלת עליו הטיפה? האם הטיפה קרירה או חמימה? הזיזו באיטיות את חלק הגוף בחיכוך איטי ונעים בינו לבין המיטה. המשיכו להזיז את חלק הגוף הזה כשאתם נושמים באיטיות. תשאפו שאיפה ארוכה. אתם בכאן ועכשיו. תנשפו נשיפה ארוכה. אתם בכאן ועכשיו. תכירו תודה על כך שהענן הזה קיים. ותדמיינו שככל שאתם מכירים תודה, אתם שולחים קרן אור קטנה ומרגיעה לענן. וכתוצאה מכך הענן הזה קטן יותר ויותר, עד שהוא מגיע לגודל קטן ופצפון, כמו של עכבר. ועכשיו, האם קל לכם לשמוע את השקט של הסביבה החיצונית? ואם יש צליל שאתם שומעים, מה השם שלו? האם הצליל הזה הוא של מזגן, של חפץ מסוים, אדם קרוב, או אפילו של אדם זר? לבסוף, כמאמץ אחרון, תזיזו באיטיות את ראשכם, עם חיכוך קטן עם המיטה. וזיזו את רגליכם באיטיות, עם חיכוך על פני המיטה. חייכו חיוך לא אמיתי. ועצרו את התנועה של הרגליים ושל הראש והרפו אותם. הגעתם לסיום המדיטציה, ואני מאוד שמח שעשיתם את המדיטציה שלי.
ומקווה שהיה לכם כיף והצלחתם להירדם אחרי המדיטציה. תודה, ועוד סרטונים של מדיטציות וסרטונים פרקטיים בערוץ שלי, המרוץ לשיפור. תודה. ואשמח שתרשמו לערוץ שלי.